האופי של מרכז מסחרי ברודצקי הוא שיש בו חנויות שכונתיות, כך שלקוחות הם לקוחות ותיקים ונאמנים שלו. אני לא כל כך מכירה את כל המרכז, אבל חנות הירקות הזו יוצאת מן הכלל. ואני מגיעה מנווה אביבים בשביל לקנות את כאן. את מגיעה מנווה אביבים לקנות כאן. כן. אני מההתחלה עוד לא היה בית ברודצקי. לא היה. אבל ברחוב ברודצקי היה. היה ברחוב ברודצקי, לא היה עד קופת חולים. לא היה יותר כלום. ואז באת לפה והתחלת מיד לעשות כן, קפה? כן, קפה וממתקים וגוזים וכל דברים כך. היה אנשים צעירים. עכשיו זה שכונה סקנה. ולפני היה ילדים הרבה והרבה אנשים לא מבוגרים. צעירים. צעירים. ועכשיו הצעירים נהיו אבא ואמא, אז הילדים שלהם כן, לא באים? כן. באים. באים הילדים. באים. עכשיו גם. יש דור השלישי, רביעי. כן. באזור הזה אף אחד לא מדבר אם זה יקר או לא יקר. נותנים מה שאומרים. אתה רואה לפי אנשים שחוזרים. פעם ראשונה, פעם שנייה, אם לא טוב, לא חוזרים. הם חוזרים. זה הקבינט. קבינט. קבינט רמת אביב קוראים לזה. ומה דנים בו? מה דנים? קודם בכנסת ואחר כך פה. כל מיני בעיות כלכליות. חברתיות. חברתיות, בדיוק. מה היה ב-57? אתה זוכר מה שהיה פה? בטח אני זוכר. פה בבנק פועלים היה סופרמרקט, בנק פועלים היה בבורגראנץ', מה אתה רוצה? פה היו שלושה מכולניטים. וקונים היו? מה זה קונים היו? היו עומדים בתור כמו לקופת חולים. השירות הכי טוב שאתה מבקש ואתה מקבל. כן. שזה מרוצים בסביבה. אין בכל מקום שירות כזה כמו שיש לנו פה. אני אוהב להיות פה, זה הכל כמו משפחה פה. מה זה כמו, עושה? כמו בבית. א', אני נותן פה שירות לאנשים, מפעל הפיס, סיגריות, עיתונים, וכל השאר, ילדים מבית הספר. וזה כמו משפחה פה, אנשים נחמדים. אני חייתי פה, אני נולדתי פה, אני מרגיש ממש כיפי פה. לא הייתי פה הרבה זמן. למדתי באליאנס, ואז הייתי פה הרבה. סך הכל, מוסד יחסית קטן, יחסית לכל הקניונים הגדולים שקמים. יש לו אופי מיוחד. כן, אפשר לומר. שמה? מה אפשר לומר? של רמת אביב של פעם, לא לוותר על זה. המרכז בברודצקי הינו שכונתי טיפוסי, שהקניון המפואר שהוקם בקרבתו אינו מתחרה בו. כל עוד שלשכונה מצטרפים אנשים חדשים וצעירים, יש לו עתיד.